הקמתה ונפילתה של תנועה שקראו לה שסי, שמאל סוציאליסטי ישראלי, שאומנם אני לא נמנה עם מייסדיה, אבל אני נמנה עם אלה שחיוו את האור. זאת אומרת, יש לי קצת מניות לפחות בסופה של התופעה ולא בתחילתה. בשסי היה ארגון קטן, שאני חושב שבגדולתו היה פחות או יותר בממדים של החדר הזה, עם עוד כמה חדרים בתל אביב, בבאר שבע ובירושלים, זאת אומרת פלוס מינוס, שנולד, וזה הדבר המעניין, בעקבות שני משברים שהיו משברים בשמאל מאוד מאוד חשובים. אחד זה משבר של השמאל הציוני. היום זה קצת מצחיק להגיד שמאל ציוני, זה לא ממש, בעיקר לצעירים, שפעם היה מישהו ציוני שהגדיר את עצמו שמאל, זה נשמע כאילו סיינס פיקשיון, אבל פעם היה בארץ שמאל שאפילו הגדיר את עצמו כמרקסיסטי, והתחרה עם המפלגה הקומוניסטית מי יותר מרקסיסטי. זה כמובן היום, זה נשמע כחלום בלהות או כמשהו שכבר לא קיים, אבל זה הזרם, הזרם הזה כבר נכנס למשבר, נקרא לזה ככה, מיד אחרי הכיבוש בשנות ה-70 וה-80, כאשר הלך והתקצץ והתקצר, ומי ששומע היום את הגברת זהבה גלאון, הוא מבין על מה אני מדבר, זאת אומרת, לא סוציאליזם ולא בטיח, זאת אומרת, ולא מרקסיזם ולא כלום, אלא זה ניאו-ליברליזם, זה ליברליזם במקרה הטוב. המשבר השני הוא המשבר של המרקסיזם הסובייטי. משבר שהתחיל ביתר סט ב-56, תחילת שנות ה-60, אבל עדיין תחילת שנות ה-60 בית המועצות הייתה מעצמה עולה. זוכרים את הלייקה, שעדיין בית המסתובבת בחלל, מסכנה? זה הייתה ברית המועצות, לא ארצות הברית, זאת אומרת, הייתה מעצמה, אבל נגיד ככה, אחרי 68, אחרי שנות ה-70, התחיל, נקרא ככה, הסטגנציה של המרקסיזם הסובייטי שהסתיים בנפילתה או התפרקותה של ברית המועצות. הדבר המעניין שהארגון הזה הקטן שנקרא שסי נולד מבחינה אידיאולוגית כתשובה לשני המשברים האלה, אבל הארגון הזה שדגל בשינוי ביחס לא רק למציאות בארץ ובעולם, אלא גם כן ביחס לסוציאליזם הסובייטי, גם הוא הסתיים יחד עם נפילת ברית המועצות. זאת אומרת, הוא התפרק באופן מעשי, פלוס מינוס סוף 89-90, יחד עם פרקותה של ברית המועצות. וזה הפרדוקס של העניין הזה, שגם הארגון הזה לא, איך אומרים, ניצל או לא שרד את נפילתה של ברית המועצות והגוש המזרחי. וזה אחד מהפרדוקסים שכמובן אני לא רוצה להתחיל עכשיו לנתח, כי כל הדקות ילכו ככה, אבל זה מאוד מעניין במובן הזה שהארגון הזה כן ניסה להתמודד עם שאלות של הסוציאליזם, כפי שקראנו אז, הסוציאליזם העכשווי, או הסוציאליזם בין זמננו, הכוונה ברית המועצות וכל המדינות של מזרח אירופה. וההתמודדות הייתה התמודדות לא רק פוליטית, לא מוצא חן בינינו ברשנייב או מישהו אחר, אלא ההתמודדות הייתה התמודדות אידיאולוגית, כפי שהייתה התמודדות מאוד קשה עם הפמיניזם, שהייתה הוגדר כפמיניזם ליברלי, בניסיון לקדם פמיניזם מרקסיסטי ופמיניזם סוציאליסטי. זאת אומרת, כשיצא לי לקראת הפגישה לראות את החוברות האלה, שהוקדשו ל-50 שנות, או 100 שנות מותו של מרקס, שהוקדשו לפמיניזם סוציאליסטי, חוברת שהוקדשה לשאלה של ברית המועצות לאן, עוד לפני שברית המועצות מתפרקת, שזה הקל כבר, במרכאות כפולות, אלא כשברית המועצות עדיין הייתה מעצמה עוצמתית וגם שידרה המון דברים, אז הניסיון האלה, אני חושב במישור האידיאולוגי, מעבר לפעילות המרובה של החברים של שסי, שהתרוצצו, אני סיפרתי נועם, בוודאי שהוא היה בו זמנית חבר גם בישבול וגם ברשימה בירושלים וגם בשסי וגם בקמפוס, זאת אומרת הבן אדם אחד בסופו של דבר הגשים את מה שבלי שאולי התכוון, אני מתכוון במובן המקצועי, הוא הגשים את המשאלה הזו של לנין של מהפכנים מקצועיים, זאת אומרת הוא למד, הוא עבד, אבל זה תמיד היה לצד, העיקר הייתה הפעילות הפוליטית המהפכנית. אז מעבר לסוגיה הזו של הפעילות היומיומית והדי שוחקת, שיספרו לכם מה זה להיות שמאלני או קומוניסט בירושלים, זה לא תל אביב, זה הרבה יותר שוחק. זאת אומרת, חוץ מהפעילות הזו השוחקת,
האפשרות להתמודד אידיאולוגית, להתמודד אידיאולוגית עם תופעות של אותה תקופה שדרשו תשובה, ולא הקוטב הציוני ולא הקוטב שהיה המפלגה הקומוניסטית היו מסוגלים או מסוגלות לתת תשובות חד משמעיות או לפחות מספקות את הקבוצה הזו שישבה שיבסה שסי, שזה לא רק שסי אלא גם כן זה הסביבה, היו בכל זאת כמה מאות אנשים, היה עיתון שיצא באופן די סדיר במשך השנים האלה, לפעמים כל שלושה חודשים, אחר כך כל חודשיים, בשנות ה-80 אחרי התקופה של המאבק נגד מלחמת, נגד הפלישה ללבנון הראשונה, כי באו, אחריה באו עוד כמה, אז העיתון הפך למעשה לירחון, זאת אומרת, היה ניסיון להתמודד פוליטית, ולא רק אידיאולוגית רעיונית, אלא פוליטית בשטח ובפעילות הפוליטית עם המציאות בישראל, אבל גם כן עם הוויכוח שהיה בתוך השמאל, או לפחות הוויכוח שחייב להגיד הוא היה למעשה חסדדית, כי זה יותר התייחסות של שסי על תופעות כמו פמיניזם מרקסיסטי או, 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 או ברית המועצות, שלא ממש היה קונטרה בכיוונים אחרים שקמו והתבקחו עם העמדות האלה. בין היתר בגלל אני חייב להגיד שהחשיבה הסוציאליסטית והמרקסיסטית בארץ באופן כללי היא מאוד לא, איך להגיד את זה, מאוד לא מספקת, היא מאוד מאוד ענייה ביחס למצב שיש בארץ בכלל וביחס למה שקורה בעולם. איך אומרים באוניברסיטה? השיח המרקסיסטי, זה נכון? שיח. זה בעיה מזרח תיכונית, אבל כשאני רואה עיתונים שיוצאים לאור בלבנון, למשל בלבנון, מה היה? לבנון, אז אני אומר, עדיין עוד יש מה ללמוד, או יש לנו לאן להתקדם. לא לבנון, לא צרפת, בריטניה או ארצות הברית, לבנון, אפילו לא קובה ולא ארגנטינה. גם שיח, שכחתי משיח, אבל שיח היא תופעה, זה נכון, אבל אני חייב להגיד ששיח הייתה תופעה עוד יותר חולפת, הייתה קיימת כמובן, אבל הפרופיל האידיאולוגי, הפוליטי, ואיך תפסו הפעילים, בדיוק, בדיוק, אבל שוב אני אומר, הפרופיל הפוליטי, הפרופיל האידיאולוגי, והפרופיל של הפעילות, של חברי שסי הייתה עליית כיתה מאוד מאוד גדולה לעומת שיח של רן כהן ואחרים. ואחרים. אוקיי. שתי דקות. אז לכן, ממשבר למשבר, למאה שנים להולדת מרקס, עכשיו אני זוכר, החוברת הזו, הידועה. אגב, כל מי שמתעניין בנושאים האלה, שמאל של שנות ה-80, הכל החומר נמצא באינטרנט. רובן ודפנה, דפנה פה, בגוגל כרמל ואחרים, הקימו ארכיון אלקטרוני שנקרא Israeli Left Archive.org, איפה שיש שם כמויות בלתי נתפסות של חומר, מכרוזים שחולקו בהפגנות או בקמפוס או באירועים מאוד מאוד תנים, עד כל הספרות של התקופה. זאת אומרת, לא צריך עכשיו להתחיל לחטט באיזשהו, לא יודע, בארכיונים מאובקים. הכל נמצא אונליין למי שמתעניין, וזה ממש מגיע כל הכבוד לחברים שיישמו את זה, כי אפשר באמת ללמוד המון על אותה תקופה. יש אפילו הרשימה של אנשים ש כתבו בשמאל שהיה ביטאון של שסי, בין היתר, לא יודע, ראיתי את מיר ויזלטיר, למשל את אמירה כמובן, את מה? קרנית פלוג לא כתבה, לא כתבה ביטאון, תמצא לי, אוקיי, קרנית פלוג, מאיה וג'רנו, זאת אומרת, כמובן גם ארי ארנון ואודי ארנון שיושב כאן וחברים אחרים, זאת אומרת, בכל זאת היה לתנועה הזו איזשהו עורף אינטלקטואלי ולא רק של פעילות מעשית, שרובם אגב יהודים, אבל גם ערבים שכתבו בביטאון הזה ושמאל וגם שפעלו, אולם במשל קטן, אבל פעלו גם כמסגרת שסי, לא הייתה תנועה רק יהודית. אבל אני חייב להגיד שבפרספקטיב היסטורית זאת אמורה להיות
התנועה הזו, עם כל הצער והכאב, כי הייתי חבר בתנועה הזו, הייתה פרק זמן היסטורי שבסופו של דבר מיצה את עצמו. ומיצה את עצמו במובן הזה שאל מול נפילת בית המועצות, שהיה כאילו חלק לא מאוד חשוב מהרזון דאטר, מהמהות של התנועה הזו, מול נקרא לזה ככה ירידה שחלה בכלל בשמאל במערב, ולצערי אנחנו תמיד מסתכלים מערבה, מעט מסתכלים מזרחה, ומול חברים גם כן שהתבגרו והתחילו את דרכם המקצועית והמשפחתית שכבר ראו בזה כתקופה מסוימת בחיים, אבל לא ממש עסק לכל החיים. זאת אומרת, סיבות סוציולוגיות, סיבות פוליטיות וסיבות אידיאולוגיות. אז התופעה הזו שנקרא שסי הסתיימה בקורה ולא קורה. זאת אומרת, לא היה כמה שאני זוכר כנס סיום, אלא זה היה יותר, במובן הפוליטי, כסיסה פחות או יותר ארוכה, בלי סיום מוסדר במרכאות פעולות. מה חלק החיובי הוא שרוב רובם של חברי שסי של אותה תקופה, עשרות חברי שסי, הם כולם פעילים בשמאל. זאת אומרת, מעטים הלכו הביתה ואמרו שלום, אולי קרנית פלוג, קרנית פלוג הייתה חברת שסי, אני לא הכרתי אותה כחברת שסי. רידון אשת. מה? רידון אשת. כן, אבל לא אם תשאל אותו, הוא ייתן גרסה אחרת, אבל אני מתכוון, מה זה בשמאל? בדרגות שונות, לא כולם פעילים כמו שהיו פעילים לפני 50 או 30 או 40 שנה, אבל הם במסגרת של השמאל והם פעילים. התפלגה. אנחנו סיימנו עם קרנית פלוג, לא? פרופסור קרנית פלוג, כן. אוקיי. לא, אני כן, אני אמרתי שהצד החיובי, הצד החיובי הזה של בית הספר של שסי, הוליד המון המון בוגרים שרובן לא הלכו הביתה, לא עשו לביתם, לא עושים לביתם. אומנם עושים לביתם, אבל עושים גם לבתים של המון אנשים אחרים. הדבר השני, אני רוצה להסכים עם, עם, עם תמי שדיברה לפניי, ורק להזכיר את הכותרת של אחד מהספרים הידועים יותר של הסופר אמיל חביבי, זכרו לברכה, שזה נקרא האופסימיסט. זאת אומרת, הפעילות בשמאל בארץ, בעיקר בשמאל הרדיקלי, בשמאל העקבי, בשמאל המהפכני, זו פעולה של אופסימיסטים. זאת אומרת, אנחנו תמיד פסימיסטים, פסימיסטים טקטיים ואופטימיסטים אסטרטגיים. או במילים אחרות, המצב יכול להיות יותר גרוע, ואני פה לא מגלה שום דבר, יכול להיות יותר גרוע, אבל בסופו של דבר, וזו לא הפתעה, אנחנו ננצח. תודה. יש, אין מחלוקת בעצם, ידוע שקמפוס בירושלים הייתה לפני קמפוס תל אביב, נדמה לי הייתה בסביבות 74-75, אנחנו הקמנו את קמפוס בתל אביב ב-78-77, שב-79 הפך מוקד הפעילות הוועד לסולידריות עם ביר זית, וב-82 הפך מוקד הפעילות הוועד נגד המלחמה בלבנון. שבכל המצבים האלה זה התבסס על קמפוס, על המסגרת. אמנם אנשי ירושלים חושבים שהם חשובים יותר, אבל אני בטוח שאנחנו בתל אביב היינו חשובים הרבה יותר. כי לא, באמת, זה לא כאן פטריוטיזם, לא. באמת שלא. אבל קמפוס, עובדה, קמפוס תל אביב הולידה את הוועד נגד המלחמה בלבנון. אני מיותר לומר שפעלתי עם נועם במסגרות של חדש כשהיה חדש, אבל אני רוצה לדבר על שבוע אחד בשנת 83 שנסענו ביחד לאנגליה, אחרי 82, אחרי המלחמה, לסיור הרצאות ברחבי אנגליה על המלחמה. יכול להיות שסיפרתי את זה, כמה אנשים אולי שמעו את זה ממני, אבל אני לא אשכח יום אחד שהיינו במנצ'סטר,
העולם נחלק ככה לשני חלקים. חלק, יש מעבר, חלק כזה וחלק כזה. חלק ציוני וחלק פלסטיני. ואז הפלסטינים לא הבינו מה היצור הזה שנקרא מאבק יהודי-ערבי. פשוט היה קשה להם לתפוס את זה. יש ציונים וישראלים שהם נגדנו, ויש פלסטינים וערבים שהם בעדנו. או אנגלים יכול להיות, אבל יהודי וערבי שבאים מישראל וזה... ואז הם תקפו אותנו, מה זה תקפו אותנו? ואנחנו באנו סך הכל לדבר נגד המלחמה ולהסביר כמה שפעלנו ומה שעשינו. ואז קודם לכן אנחנו סיכמנו, הנועם ואני, שאם אנחנו מותקפים על ידי אנשים פרו-פלסטינים, אני עונה להם. אם אנחנו מותקפים על אנשים פרו-ציונים או פרו-ישראלים, הוא עונה להם. ואז כמעט לא הייתה לו תעסוקה באותו אירוע. כשירדנו מהבמה, אני שואל, לא ידעתי מי פלסטיני ומי לא, אני שואל מי פלסטיני כאן, אז אמרו, אנחנו, כמה מהם. ואז אני פלטתי כללה שאי אפשר לחזור עליה עכשיו, ואחרי שהבינו מה קורה, פשוט התחילו לחבק אותי ולחבק את נועם וזה. אני אומר לכם, אני מכאן רוצה לעבור לעניין עצמו. העיקרון של מאבק יהודי ערבי אצל נועם זה לא היה משהו שהוא ככה התלווה לצד המאבק שלו או לפעילות הפוליטית. זה אחד היסודות העיקריים לדעתי שהיו קיימים בתוכו. האינטרנציונליזם הזה שהוא בלתי מתפשר, גם כשהוא היה, ואני לא רוצה באמת עכשיו לפתוח כל מיני דפים, בכל זאת שבמצב אחר של בחירות בתל אביב, או בחירות מוניציפליות, אני מתכוון בתל אביב, או בחירות מוניציפליות בירושלים, האמירה היהודית-ערבית הייתה מאוד משמעותית בעיניו של נועם. ולדעתי, אחד הכישלונות, אם מותר לי לומר היום, שאנחנו ככוחות וכאנשים דמוקרטיים, מתקדמים, שוחרי שלום, שוחרי קדמה חברתית וכו' וכו', אחד הדברים שהם ביסוד הכישלון של התקופה הזו, היא אותו פירוד, אותה פעילות נפרדת ונבדלת בין יהודים וערבים. והמפגשים האלה עם הסטודנטים בביר זית, אחר כך באוניברסיטת א-נג'אח, בכל מיני מקומות, גם עיצבו אותנו. אז זה היה ניסיון חשוב, הניסיון של אגודת הסטודנטים, הניסיון של הוועד נגד המלחמה בלבנון. אנחנו, בעצם האמירה הברורה, לא שלא מתפשרת במובן הזה שלא מתחשבת עם מי אתה מדבר ועם מי אתה לא מדבר. אלא לא מתפשרת בעניין שאתה נאמן לעצמך, אבל אתה גם קשוב לבעייתיות ולפרובלמטיקה שקיימת פה ושם. ולכן אנחנו יכולים לכפות במידה לא מועטה את מהלך המחאה נגד המלחמה ב-82. אמנם התמזל מזלנו ב-50 ביולי ותכננו הפגנה, ביום פריצת המלחמה, ותכננו הפגנה נגד הכיבוש ב-67. ואז קראו לזה מלחמת שלום הגליל, ואני עמדתי, אני זוכר שעמדתי על הבמה ואמרתי, מה זה שלום הגליל? הגליל זה אני, מי מדבר על השלום שלי? ומי מדבר על אותם אחים שלי מהצד השני של הגבול בלבנון, במחנות הפליטים, שהם בני משפחה הישרים שלי שמפצצים אותם? מה, על איזה גליל אתם מדברים? ואני חושב שגם כמה ימים לאחר מכן, זה היה יום שבת, ביום, תנו לי מהי בבקשה, הקוס שלי. ביום השלישי של המלחמה, ביום שלישי, זה היה שבת, יום שלישי, כשעמדנו, כשבא שרון לעשות מסיבת עיתונאים מול בית סוקולוב, ואנחנו עמדנו לשם. מיקי, אחותך, קרעו לה את העגלים מהאוזניים. זה חיות, אותם שבקניקים, בריונים, שבאו והלמו במפגינים בצורה איומה.
היינו מעטים, אבל כמה ימים לאחר מכן מה שקרה, מה, אני לא חושב שהיינו 2500 בהפגנת ה-20,000. לא היינו 2500, היינו הרבה יותר, היינו הרבה יותר, וזה היה בסביבות ה-20 ליוני. ואנחנו כפינו על שלום עכשיו לצאת ב-30 לחודש, באותו חודש, לצאת להפגנה של ה-100,000. לכן אני לא צריך להתנצל, לא צריך לעגל פינות, ולא צריך להתחכך בקונסנזוס הציוני ובציונות על מנת להציב אלטרנטיבה. אתה לא יכול להציב אלטרנטיבה ולקק למי שאתה אלטרנטיבה לו. ואני חושב שזה בא לידי ביטוי בצורה בוטה, כמובן עם אוסלו, אני לא באמת לא רוצה להרחיב את הדיבור מעבר לזה. ואנחנו מתחילים להשלים עם כל מיני מושגים, בכל מיני, אני יודע, שמדברים על עכשיו, על הפרדה, וזה הפרדה, שזה לא, ועל דמוגרפיה, דמוגרפיה כמובן לא בשמאל, אבל יש בזרם המרכזי של תנועת העבודה, שמדבר על השלום, שמדברים על השלום מטעמים של דמוגרפיה, או הם שם ואנחנו כאן. יש עיבוד גם בשורות השמאל שנקרא רדיקלי, יש עיבוד של האמירה שאתה בעד סיום הכיבוש, כי אתה בעד העם הפלסטיני ובעד סיום הסבל שלו. אלא תמיד מנסים לחפש את הנקודה הישראלית, שזה כמובן שזה טוב לכלכלה לעשות שלום, אבל יש כאלה שחושבים שזה לא טוב לכלכלה לעשות שלום. יש כאלה שמפיקים הרבה רווחים מהכיבוש ומההתחמשות. ולפעמים אנחנו, לא שאני פוסל את השיח החברתי, שאני לא הייתי מעדיף להשתמש בשיח מעמדי, לא חברתי, זה במידה מסוימת גם קצת קוסמטיקה לקפיטליזם, אלא לנסות מן השקפה רפורמיסטית בתוך הקפיטליזם, איך לשנות בתוכו, אלא לא איך לשנות אותו. יש כל מיני מושגים שהסתננו אלינו עד כדי שאנחנו משתמשים בהם כשגרת יום. והמושגים האלה הם ביטוי של, של, של תודעה חדשה שהיא לא רואה את עצמה כאלטרנטיבה, לא בעניין הפוליטי ולא בעניין המעמדי. ההתייחסות למשל בכמה חוגים לעניין של אחדות האוכלוסייה הערבית, שזה סוג של בדלנות, זה סוג של הסתגרות. ממתי זה? ממתי זה אחדות של ציבור מדוכא, מופלא, נרדף, לא נחשבת לאקט מהפכני, לאקט חיוני? ממתי חושבים, יכולת כל הזמן חושבים, אבל ממתי חושבים איפה היהודי ברשימה, איפה, לא, לא שזה לא חשוב, אני חושב זה חשוב. אבל זה הפוך את זה לעניין של נקודת הגישה והקשר עם ומידת הקבלה של החיבור, אני חושב שזה דבר בלתי סביר לחלוטין. והיום אני אומר לכם, מתוקף המקום שאני עומד בו, גם כחבר המפלגה וגם כחבר חדש וגם כיושב ראש ועדת המעקב, אין דבר שנחוץ לייצר מאבק אמיתי מאשר החיבור של יהודים וערבים, מאבק יהודי ערבי. זה נחוץ כאוויר לנשימה לאוכלוסייה הערבית שמרגישה מבודדת, בבידוד נורא. והמדיניות היא הולכת היום לא על הדיכוי הקלאסי של לאסור, של הגבלת תנועה ומאסרים וכו' וכו'. גם זה קורה. אבל הם הולכים על לטחון את האוכלוסייה הערבית, לפורר אותה. גם כשמדברים על תוכנית כלכלית של 15 מיליארד, זה בעצם בלוף אחד גדול, שלוקחים את התקציבים הקיימים ומתחילים לטפטף אותם כאילו סוג של נדבה, של צדקה. ואנשים מתמוגגים איך הממשלה הגרועה ביותר שנוסדה או שנוצרה אי פעם בישראל היא הממשלה שעושה את הפרויקט הזה של תוכנית כלכלית. זה כשל בהבנת הנקרא.
זה כשל בהבנת הנקרא, גם בעניין הזה, גם במה שקורה לאוכלוסייה הערבית. אני אומר לכם, ואמרתי את זה עוד כשהייתי בכנסת ולפני, האוכלוסייה הערבית לעולם, ונציגיה, לעולם לא יהיו חלק מההחלטה על לצאת למלחמה. אבל אני אומר לכם, ההחלטה לצאת לשלום, לעולם לא תוכל להתקדם לאוכלוסייה הערבית. ומי שחושב שאפשר לקדם תהליכים משמעותיים בחברה הישראלית לכיוון של קדמה חברתית ושל שלום, תוך כדי ששמים על המדף את האוכלוסייה הערבית, אני חושב שהוא עושה עוול לעצמו ולדברים שהוא חושב בעצם. לכן, אני מסיים, לכן יש מקום להוריד את האבק. ההתנסות של קמפוס של אמצע שנות ה-70 ושל ה-80, זה גם יצר את פורום המרצים. את דיברת על טניה, טניה לא הייתה בקמפוס, הייתה בפורום המרצים. היו מאות מרצים שגם התאגדו באותו סוג של התאגדות כמו הסטודנטים. יש מקום להוריד את האבק, ולא מתוך נוסטלגיה למושגים ישנים, ולא מתוך ניסיון לשכתב מחדש התנסות בימים ההם לימים האלה. זה דבר שכמובן שלא, לא, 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 זה לא סביר לחלוטין. אבל לדעתי יש, הגיע, אנחנו בזמן ובנקודה קריטית שאנחנו מאבדים את הקשר. מתנתקים. לא רק באמירה של ברק, אנחנו פה והם שם על העם הפלסטיני בגדה, אלא בתוך החברה הישראלית. אנחנו פה ואתם שם. לא להרשות לדבר כזה שיקרה. תודה רבה.